אנשים, מה נשמע, מה קורה? אני אליה, ואיזה כיף שחזרתם עוד פעם לערוץ שלי. היום אני רוצה להכין אתכם עוגת שיש, אבל לא סתם עוגת שיש. עוגת שיש יש לה בדיוק שתי שכבות ככה מסודרות, שיש גם שוקו וגם וניל, ואז כבר ממש אפשר לחצות אותה לחצי ולקבל או עוגת שוקו או עוגת וניל, וזאת עוגה מנתקת. צחת, זאת עוגה טעימה, עם מה זה מתאימה עכשיו לתקופה הזאת שמתחיל להיות קצת קר וככה בא לכם איזו עוגה בחושה מהירה טובה כזאת, זאת בדיוק העוגה הכי מנושית. אז תמיד אני אוהבת להעלות לכם את המתכונים הכי קלים והכי כיפים שיש, וגם כאן במתכון הזה אני לא מקציפה ביצים, אני לא מפרידה ביצים, אני לא מתעסקת יותר מדי, עוגה בחושה בקערה אחת, טיק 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 טיק, אני טורפת אותה, אני יודעת שאתם מתים על זה שזה בקערה אחת, וגם אני, זה פשוט נוח, עכשיו להתחיל להפריד ביצים ולחלך לזה. הכל בקערה אחת, אני עושה את זה בתבנית אינגליש שכשהיא גבוהה כזאת וגדולה, אפשר גם לחלוק אותה לשתיים, אבל זה עוגה מנצחת, היא פשוט קלה וטעימה, אתם פשוט הולכים לעוף על העוגה. אז כמובן מתכון כתוב מפורט, אני אשאיר לכם כאן למטה בתיבת המידע, ואת המתכון עצמו אפשר למצוא גם באתר שלי, הקונדיטורית אליה, וגם כאן בערוץ שלי, תחת הכותרת עוגות, תחפשו שם תמיד כל המתכונים, מסודרים לכם שם בצורה ברורה. ואם עוד לא הצטרפתם ועוד לא עקבתם אחרי באינסטגרם, אני מזמינה אתכם גם לשם, כי אני מעלה לשם המון מדריכים, והמון תכנים, והמון דברים מעולים באפייה, שיכולים ממש לשדרג לכם את כל האפייה שלכם, את כל העבודה שלכם במטבח. אם אפייה זה דבר שמעניין אתכם, אני בא לכם ככה ללמוד עוד, לדעת מה קורה באמת בשמרים שמצסים אותם, למה הפחזניות צלחו פעם אחר פעם, פעם אחר פעם, תיכנסו לה באינסטגרם שלי, אתם תראו שם מלא מדריכים ותוכן מהמם. רק בשבילכם אני מכינה אותו כדי שתצליחו להפות עוגות מהממות בבית. אז אתם מוזמנים גם לשם, אני אשאיר לכם את הלינק שלי כאן למטה בתיבת המידע. וכמובן לעשות לייק, לשתף, להירשם כאן כמנוי, להירשם לקהילה המדהימה שלי כאן בערוץ יוטיוב, ובואו אני אראה לכם איך אני עושה עוגת שיש קלה, טעימה, הסתרת בשתי שכבות ככה שוות, אימאלה של עוגה. בואו בנה. אז למתכון שלנו נצטרך כוס אחת של שמן, אני משתמשת בכוס או שהיא חד פעמי שתייה חמה, או כוס שהיא של מטבח כזאת של איזה כוס קפה, זה פחות או יותר הגודל. 3 כפות של קקאו ו4 ביצים, לא מפרידה אותם, ככה שמה אותם שלמות. כף אחת של תמצית וניל וכוס אחת של סוכר. העוגה לא מאוד מתוקה, היא מאוזנת. אם אתם אוהבים מאוד מאוד מתוק, אפשר להוסיף עוד חצי כוס סוכר. כף אחת של אבקת אפייה, כף קדושה ככה מלאה, ושתי כפות של שוקולית. אני שמה גם שתי כוסות של מיץ תפוזים ו3 כוסות של קמח. אז בקערה אני שמה את הביצים שלי, את השמן, את הסוכר, את התמצית וניל ואת האבקת אפייה שלי. אפשר גם להוסיף איזה גרידת לימון אם אתם אוהבים או משהו כזה, לא חייב. ובעזרת מטריפה אני מתחילה לטרוף את כולם יחד. אני טורפת אותם היטב עד שאני מגיעה לאיחוד מלא של כל הבלילה. לפעמים השמן הוצף והביצים ככה שוקות למטה. אז פשוט תטרפו הכל עד שהכל מתאחד לכם לאיזושהי בלילה מאוד מאוד צהובה. זה הצבע, ככה היא צריכה לראות. ומה שאני עושה עכשיו, אני שמה בערך שליש מהכמות של הקמח שלי, זה בערך יוצא כוס אחת, ומתחילה לטרוף הכל היטב ככה, ובמקביל אני שמה גם את המיץ תפוזים שלי, משהו כמו חצי כוס, וטורפת הכל היטב עד שהכל נבלע ביחד. טרפתי הכל עד שכל הקמח שלי ככה נבלע בתוך הבצק ואין לי גושים, אני מוסיפה עוד פעם שליש מהכמות של הקמח ועוד פעם קצת מהמיץ תפוזים. כל פעם אני עושה ככה לסירוגין עד שכל הקמח שלי וגם המיץ תפוזים נבלעים ביחד לבלילה יציבה ושמיכה של עוגה. אגב, אם לא בא לכם מיץ תפוזים, אפשר לעשות את זה עם מים, או עם חלב, או עם איזה שמנת מתוקה. אני אוהבת עוגות שיש עם מיץ תפוזים, אני אוהבת שהן ככה עסיסיות. התפוז נותן ככה טעם, ככה מגניב וכיפי, גם כשמערבבים בתוכו את השוקולד. אני שמה פעם אחרונה את כל הקמח שלי ואת התפוזים, וטורפת אותם היטב עד שהכל נבלע לי וממש מתקבלת לי בלילה חלקה אוורירית שמתאימה לעוגה.
וסיימתי לטרוף הכל, אין לי גושים, הבלילה שלי ככה יפה וחלקה, זהו, העוגה שלי מוכנה. אני לוקחת תבנית English Cake, לי יש תבנית מאוד מאוד גדולה, אתם לא צריכים תבנית כזאת, אתם יכולים בהחלט לחלק את זה לשתי English Cakeים רגילים, פשוטים, לי העוגה תצא מאוד מאוד גבוהה, ממש ככה עוגה רצינית, אבל אפשר או להפות אותה בתבנית אחת גדולה וגבוהה, או להפות אותה פשוט בשתיים קטנים. אני מסדרת עליה נייר אפייה ככה יפה, ותשימו לב, הנייר אפייה לא תמיד נכנס לי טוב בכל השוליים. ולכן מה שאני עושה, אני גם משמנת טיפה את הנייר אפייה כדי שבמקום שחסר לי נייר אפייה העוגה לא תדבק לי לדופן ואני אוכל להוציא בקלות. אני לוקחת את הבלילה שלי וממלא חצי מכמות של הבלילה אל תוך התבנית. אני לא אוהבת לשפוך הכל ככה בבת אחת לתוך הקערה, אני אוהבת לשלוט בכמות ולשים כל פעם כף, לראות שהשכבה שלי התחתונה מאוזנת, מסודרת ככה. אם אתם רואים שיש איזה כיפול ככה בנייר אפייה והבלילה לא נכנסה לשם, תדחפו לשם, תסדרו את זה, שלא רק שתהיה עוגה, שהיא גם תהיה יפה בתוך התבנית. ואחרי שמיליתי חצי מהכמות שלי, אני שמה את התבנית של העוגה בצד ואני חוזרת לבלילה. אל תוך הבלילה שזו אותה עוגה, אני מוסיפה עכשיו את הקקאו שלי ואת השוקולית. אמרתי לכם קל, בשביל מה עכשיו שתי קערות, גם להפריד ביצים, גם להקציף, גם להסתבך עם הכל. עשינו חצי, עכשיו אנחנו נוצאים את התערובת של השוקולד. אני פשוט טורפת הכל היטב ביחד עם הקקאו, עד שכל הקקאו ממש נבלע לי בתוך התערובת ומקבלים בלילה רכה חלקה כמו של עוגת שוקולד. סיימתי לברוש את העוגת שוקולד שלי, אני לוקחת עכשיו באותה מצקת שעשיתי את הבלילה של הווניל, אני עושה אותו דבר עם השוקולד שלי, אני פשוט מתחילה עם המרכז. מה שאני אוהבת בעוגה הזאת זה עוגה שהיא שני חלקים, היא ממש כאילו חיברו שתי סוגים שונים של עוגות, גם וניל וגם שוקו. יש כל מיני סוגים של עוגות שיש, יש כאלה שממש כמו איזה שקשוקות כאלה, הכל ביחד מעובב, פס לבן, פס חומפה, ופה זה ממש שתי עוגות שהתחברו ביחד ולכן אני אוהבת את זה. אז איך אני שמה? אני שמה קודם במרכז. ואז לאט לאט אני לוקחת את בעזרת המצקת מתוך הבלילה של השוקולד ומורחת אותה ככה מסדרת יפה בכל הפינות שאין לי שם עוגה. ככה שאופים את העוגה רואים מלמעלה רק עוגת שוקולד, אבל רק כשחותכים מגלים שיש פה עוד עוגה, גם את עוגת תפוזים, ואז זה נראה שתי שכבות מעניינות, מגניב בטירוף. עכשיו תראו, סיימתי לעשות את העוגה שלי, אני רוצה להכניס אותה לתנור. אם עשיתם אותה בתבנית קבועה כמו שלי, אז אתם תצטרכו להכניס אותה שעה ב-170 מעלות עד שהיא ככה תיאפה טוב, כי היא מסה גבוהה וצריכה להפות גם מבפנים. אם עשיתם אותה בשתי English Cakeים קטנים, אז פשוט צריך לשים אותה ב-180 מעלות חצי שעה. העוגה שלי יצאה מהתנור, תראו איך היא גבוהה, אני אוהבת את הסדק הזה. זה אומר שהעוגה ככה אפויה כמו שצריך, אני נותנת לה להתקרר איזה שעתיים ואחר כך אני לוקחת 100 גרם שוקולד מריר עם 3 כפות שמן ואני מורחת ככה יפה על כל העוגה. אני אוהבת לשים שוקולד על עוגת צ'אי, זה ככה נותן לה מסגרת יפה, זה סוגר את העוגה ממש יפה. אני ממלא את הכל תמיד מהמרכז ואז שירד לי על כל הדפנות. אני מאז אוהבת את האר הזה של העוגה, זה אומר שהעוגה תפוחה מבפנים, היא יפה, היא נפוחה. נוציא אותה, נקבל את הצורה הזאת של הבית, שנחתוך את העוגה, אתם כבר תראו. אני מסיימת למורח את השוקולד ואני מכניסה את העוגה שלי לקירור של משהו כמו חצי שעה, 20 דקות במקרר, עד שכל השוקולד שלי מתייצב ככה ונהיה קשיח ויפה. ואני הולכת להראות לכם איך העוגה נראית גם מבפנים. איך שאני אוהבת לאכול את העוגה הזאת, שהשוקולד עליה הוא טיפה ככה חם, הוא קצת ככה נמרח, ככה הוא עוד יותר מעשיר את העוגה, כמו איזה רוטב שוקולד לעוגה הזאת. מה שאני עושה עכשיו, הוצאתי אותה אחרי איזה רבע שעה בקירור, כדי שתראו ככה את השוקולד בו שאני אוהבת לאכול אותה, ואני חותכת אותה עם סכין. עכשיו תבינו, העוגה הזאת היא גבוהה, היא ענקית, היא היסטרית, אתם לא מבינים איזה עוגה הזאת. אתה אוכל ממנה חתיכה, זה מסביע. אז תראו עכשיו מה קורה שאני מראה לכם את החתיכה, היא מלא, תראו מה זה, היא גם ענקית וגם יש לנו חצי תפוזים כזה יפה, חצי שוקולד, גל מושלם בין שניהם. יואו, איזה עוגה היסטרית, אני חייבת להראות לכם את הביס שלה, תראו גם איך העוגה עומדת יפה, היא יציבה, היא חזקה, כשאני חותכת אותה ככה לשני חצאים היא ממש ככה נפתחת בקלות ואני חייבת לקחת ביס. וואי, היא מלא, איזה טעים,
עוגה, אימא לי של עוגה. שלי, אני אליה, ואני פה כמו תמיד עם מתכונים ודברים הכי הכי קלים והכי שווים שיש. פתחתי את הערוץ הזה במטרה להנגיש לכם את עולם הקונדיטוריה כמה שיותר, לעזור לכם להכין מתכונים בבית, לעשות אותם כמה שיותר פשוטים, כמה שיותר קלים, כמה שיותר מהירים. זה מה זה חשוב, מתכון מהיר, ולכן כל מתכון שכאן אני מפתחת אותו לאט לאט, עד שאני מגיעה לתוצאה הקלה ביותר, המהירה ביותר והנוחה ביותר לעבודה. אני מזמינה אתכם גם כעכשיו לעשות לי לייק פה לסרטון, לשתף אותו, לספר לכולם, להביא חברים, משפחה, וכמובן להירשם למנוי כאן בערוץ שלי, כדי שכל אחד שנכנס ממש משמח את הלב ונותן לנו הרבה אנרגיה לעשות לכם עוד מתכונים כאלה. ניפגש בסרטון הבא, ביי!